ערב יום הזיכרון לשואה ולגבורה ביקשנו להביא כאן במהדורה המרכזית 3 סיפורים של ניצולים, סיפורי שרידים, דרך שרידי הזיכרון שהותיר עליהם המלחמה. ביקשנו לספר את סיפורם של הניצולים באמצעות חפץ אחד, פריט אחד, שליווה אותם בזמן המלחמה או לפניה. החפץ הראשון הוא טבעת מתכת ישנה, שעליה טבועים 2 מספרים. היא מספרת את סיפורה של ניצולת אושוויץ מרים נבו. כתבתה של סמדר פלד. שלום, היי עמי. זו דירה מיוחדת לטבעות, והנה הקופסה מיוחדת. הטבעת הייתה מונחת במגירה. זה היה מונח כמו שאר הדברים שלה, לא עשינו מזה שום עניין, לא העסיק אותי יותר מדי. גהבת אדום, נכון? גהבת אדום, נכון? כן. כשעוד הייתה מסוגלת לדבר, מרים, היום בת 91, לא הפסיקה לספר על השואה. לילדים שלה סיפרה, לתלמידים בבית הספר, גם את המספר חשפה בגאווה. היא הייתה מספרת את הסיפורים שלה. והיא לא עשתה מזה משהו מפחיד. ותמיד זה הסתיים בהפי אנד, תמיד היה לזה סוף מתוק. זה היה משהו מאוד מאוד חשוב. אף פעם לא ניסתה להסתיר. רק על דבר אחד כמעט לא דיברה, על הטבעת. זו שהייתה מונחת שנים במגירת התכשיטים, טבעת אלומיניום עם לב אדום, ועליה חרוטים 2 מספרי הסיר. וכשבני הבית שאלו סקרנים ממי היא, הפתירה בקצרה מחבר מאושוויץ, ויותר מזה לא אמרה. כשהילה הנכדה מתעקשת, כותבת מרים לפני 8 שנים ספר זיכרונות, ואז בין הדפים מתגלה סיפור של אהבה. בין השאר פגשתי באותם ימים בחור נאה בשם לייבק, ליאון. התיידדנו והלכתי עמו לבקר בעיירה שלו שהייתה בקרבת מקום. כעבור חודשים לא רבים שבתי לפגוש את לייבק בנסיבות אחרות במחנה אושוויץ. הוא עבד בזונדר קומנדו, יהודים שתפקידם היה לקבל את פני אנשים שהגיעו למחנה ונשלחו להשמדה. לייבק השתדל מאוד לעזור לי, ומדי פעם היה משיג עבורי חפצי ערך שונים. את החפצים השונים היה ליאון זורק לי דרך הגדר. כשלייבק ראה שאני יחפה, הוא הביא לי זוג מגפיים חומים יפים מאוד. יום אחד ראתה אותי אחת השומרות הגרמניות עם המגפיים, ושאלה מניין קיבלתי אותם. השבתי לה שזה מאחי ליאון. היא סיפרה על כך לשומרים במחנה הגברים, והם הכו אותו מכות נמרצות. לייב הציל ממוות את דודתה של מרים, דאג שלא תשלח למשרפות. הוא ניסה בכל דרך להגיע אל ליבה של מרים, הנערה מעבר לגדר. במשך הזמן, ליאון פיתח כנראה יחס רומנטי כלפיי, ובאחד הימים הוא הביא לי טבעת מאלומיניום. לה הוא צירף לב אדום מפלסטיק, עליו הוא חקק את המספר האישי שלו ועל המספר האישי שלי. והוא עשה לה טבעת מאיזשהו חומר מתכת או משהו, עם ראשי תיבות כביכול. את זוכרת שסיפרת לי על הטבעת? אבל אחרי זה כבר הרבה לא דיברנו על זה. מאוד השתדלנו למחוק קצת, לדחות קצת. כן? למה סבתא הצניעה את סיפור הטבעת? כשכתבנו את הספר היא לא הייתה מוכנה להגיד את השם שלו, כי היא מאוד פחדה שיפגעו בו, בגלל שהוא היה בזונדר קומנדו. ואני חושבת שגם באיזשהו מקום, מתוך כבוד לסבא שלי. תמיד אומרת שהיא בחרה בו, כי כשהיא ראתה אותו, זה הזכיר לה את הילדות ואת הבית. וגם כי הוא היה חתיך. לפני כשנה, כשמחליט רמי הבן של מרים לחפש את האיש מאחורי הטבעת, את לייב שאהב את אמו, הוא לא משער מה יגלה. יום אחד, אני נכנס למוזיאון השואה בוושינגטון, מציב את המספר שלו, ובום, יש לי טבעת נוספת. וואו. אמא שלי התקשרה, היא אמרה לי, שלחתי לך מייל, אני לא מדברת יותר, אני לא מסוגלת לדבר.
Hello, Kara. Show us. Here we have this little ring that was made in a concentration camp, and this ring was commissioned by a gentleman for a girl that he was also in the camp that he was in love with, and he had a ring made for himself and for her. The ring was made from a spoon originally. Inscribed into the ring are the initials M on one side and L on the other, and I believe the L stands for Leo. And the M for Miriam. And for Miriam. Well, I don't know anything about her, so this is very interesting for us as well. היא התאהבה בו? אין לנו מושג. אין לנו מושג. זה מין אהבה אפלטונית. היא רק אמרה שכשהוא הציע לנישואים, הוא אמר לה, יותר את לא תראי אותי. זה מה שהיא סיפרה. ואם את רוצה, תחפשי אותי. גילוי הטבעת רק מדרבן את רמי להמשיך ולחפש את לייב, אבל הוא מסתבר כבר נפטר. רמי מצליח לגלות שנולדה לו בארץ ילדה, סילביה. טוב, אני מרים טלפון לסילביה סטארק, שמי רמי נבוני, מדבר מישראל. האם השם ליאון קרייצברג או לייב קרייצברג אומר לך משהו? אז היא אומרת לי, כן, זה אבא שלי. When the phone rang, normally I wouldn't answer it because it had international, and I thought, oh, another telemarketer. But something stopped me, and I thought, this time I'm going to answer this phone. I mean, he asked me so many poignant questions that my heart started to beat very, very fast. I thought, who is this man, first of all? And why is he asking me all these questions? How does he know all these answers? You didn't know anything? I knew nothing about these rings. I knew nothing about Miriam. I wasn't encouraged to ask him. And the more I tried, the more he changed the subject. And so over the years, I stopped asking. And to learn about my father and that he had loved someone so dearly in such a horrible situation, it was very emotional. It was heartbreaking. Yeah. And still we have the one mystery that we have not been able to solve. הם כבר יודעים שאחרי המלחמה בגרמניה נתן לייב לאדם בשם סול גולדשטיין את הטבעת שלו, ובנו נתן העביר אותה למוזיאון השואה. אבל לא לגמרי ברור למה לייב ויתר על הטבעת. They were young people and they gamble. So maybe your father pay him with this ring. This is the only thing that we know. Maybe. That could be. My father liked to play cards. Oh, okay. My mother also. Very Yes. much. Yeah. It looks like you have a new family now. Looks like I do. It's very nice to have a new family. and in Israel. Yeah. Wow. That's even better. לפני סיום, רמי עוד מבקש להבין מדוע חזרה סילביה דווקא עכשיו, לאחר הגילוי, לשם שנתן לאבי הלייב. You know, there is a question about, that now you sign on the mails Zisel and not Sylvia. In honor of my grandmother, after whom I was named, and because that's my name. Yeah. That's my name. And I'm proud of it. Yeah. אי אפשר לאחד אותם, שיהיו ביד ושם, שיהיו ביחד. לא משנה שהם לא היו זוג אחר כך, אבל בכל אופן. I would love to reunite the rings. I think this is such a wonderful story. I think it's very sweet and romantic. שתי טבעות בקצות עולם מספרות אחרי 70 שנה סיפור של אהבה ושברון לב, פיסה של חיים מעבר לגדר. עדיין היו דברים שאנחנו עד היום לא יודעים ולא נדע. אפשר רק לדמיין. משנה לשנה רק מבינים יותר כמה אנחנו עוד לא יודעים.